תחום הצילום כמו שאנחנו מכירים אותו היום התפתח במשך כמעט 200 שנה. אז בואו נשים שנייה את העניינים הלימודיים בצד ונדבר פשוט על דברים מגניבים. אז הנה 5 עובדות מגניבות על צילום. עובדה מגניבה מספר 1, תמונה הראשונה של צילום כמו שפחות או יותר אנחנו מכירים, צולמה בסביבות השנים 1826 או 1827 על ידי בחור בשם ג'וזף ניספור ניפס, אני מקווה שאני אומר את זה נכון. הוא הציב בעצם חתיכת מתכת עם ציפוי שהוא רגיש לאור מהחלון של החדר שלו, וזאת בעצם התמונה שיצאה. זמן החשיפה, בעצם כמה זמן החתיכת מתכת הזאת עמדה מעבר לחלון כדי לקבל את התמונה הזאת, הייתה בין 8-12 שעות, תלוי במקורות. וזה די מגניב, כי אפשר לראות שבתמונה הזאת בעצם הצל והשמש, בגלל כל הזמן הארוך הזה של החשיפה, בעצם רואים אותה משני הצדדים, כי השמש זזה מאיך שהוא הציב אותה עד שהוא בעצם מוריד אותה. עובדה מספר 2 בעצם מתקשרת לעובדה הראשונה. בתמונות הישנות, הישנות מאוד, אנחנו לא רואים אנשים מחייכים. הזמנים אז כנראה שהיו קשוחים יותר מהזמנים של היום, אבל בעצם העובדה הזאת שאנשים לא חייכו קשורה יותר לזה שזמני חשיפה במשך הרבה מאוד זמן היו ארוכים מאוד, ואנשים נאלצו לשבת מול המצלמה, מול הדברים הגדולים האלה, במשך דקות ארוכות, עשרות דקות, או אפילו לפעמים שעות. קצת קשה לחייך במשך זמן כזה, תחשבו אם זה היה היום. עובדה מגניבה מספר 3 בעצם מתחלקת לשני חלקים. המצלמה הכי גדולה, עד 2006 המצלמה הכי גדולה שנוצרה נראתה ככה. היא נוצרה על ידי בחור בשם ג'ורג' אר לורנס בשנת 1900, וכל המטרה של המצלמה הזאת בעצם הייתה לצלם תמונה אחת של הרכבת במלואה. בשנת 2006 קבוצה של 6 אומנים וכמה עשרות מתנדבים בעצם יצרו מצלמה שאפשר להגיד שהיא הכי גדולה עד עכשיו. בעצם הם לקחו הנגר שנועד למטוסים והפכו אותו למצלמה ענקית. בתוך המצלמה המקומבנת הזאת בגודל של אנגר הם יצרו תמונה אחת בגודל של בערך 33 מטר על 10 מטר, וזאת נחשבת התמונה הבודדת הגדולה אי פעם. עובדה מספר 4, ב-1975 מהנדס בשם סטיב ססון, לא, כנראה שהוא לא היה ישראלי, עבד בחברת קודק ובעצם המציא את המצלמה הדיגיטלית הראשונה שעובדת בערך כמו שאנחנו מכירים את זה היום. היא שקלה 3.5 קילו, נראתה ככה, עשתה תמונות של 0.01 מגה פיקסל והקליטה את התמונות על קלטת. הקטע המצחיק ובעצם גם העצוב זה שקודק בעצם לא ראו בדבר הזה שום עתיד, כי הרי מי רוצה צילומים של 0.01 מגה פיקסל כשיש לך בעצם המון המון פילים, שקודק הייתה החברה הגדולה שיצרה את כל המוצרים של זה, למה בעצם להשתמש בדברים הדיגיטליים האלה? והגענו ל-2012, קודק בעצם פושטים רגל, כי הם לא נכנסו לתחום, לא ראו שום עתיד בדבר הדיגיטלי, שהיום בעצם זה כל העולם שלנו. ועובדה מגניבה מספר 5, זה בעצם השם עצמו של מה שאנחנו עוסקים בו, צילום או פוטוגרפי. פוטוגרפי מגיע משתי מילים יווניות, שזה בעצם פוטו, שזה אור, וגרפי, שזה ציור. אז בעצם פוטוגרפי זה ציור באור, או צילום בעברית שמגיע ממילה צלם, שזה בעצם דמות כלשהי. זאת אומרת שהצילום קשור לציור באור, לדמויות, או לכל דבר אחר שהוא בעצם לא הציוד, לא המצלמה, לא הפלאשים, לא הדשות ולא שום דבר אחר. כל הדברים האלה הם רק האמצעים שעוזרים לנו, קשור ליצירתיות האישית של כל אחד מאיתנו. אני מקווה שנהנתם, חפשו אותי בפייסבוק, תירשמו, תשאלו שאלות, נעשה עוד סרטונים, צאו החוצה, צלמו הרבה, עכשיו המזג האוויר הופך להיות ממש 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 טוב, שיהיה לכם שבוע טוב.